שלום לכולם, בהרצאה הזאת אנחנו רוצים להבין מה זה בדיוק שרת. והמילה שרת מאוד מבלבלת, כי בו זמנית מתייחסת גם לתוכנה, לפרוגרם, וגם להתקן פיזי. אותה מילה זה גם תוכנה וגם התקן פיזי, device. שזה למעשה שרת פיזי, כמו שאנחנו נראה תכף בתמונות. וזה מה שמאוד מאוד מבלבל בהתחלה את האנשים. ולכן אנחנו נעשה סרטון שיראה את החומרה, ויראה גם את התוכנה, אנחנו נעשה גם וגם. אז בואו נבין מה המטרה בכלל של השרת, זה לתת שירות ללקוחות, clients. ללקוחות שמתחברים ומקבלים שירות. מה זה השירות הזה? איזה שירות מקבלים? יש לנו פה למטה דוגמאות. זה יכול להיות דאטאבייס, מסד נתונים. זה אומר נתונים ממקום מרכזי, כל הנתונים יושבים בשרת מרכזי, וכולם מושכים משם. נתונים זה נניח בבנק. אנחנו נלמד על SQL, יש לנו קורסים שלמים על SQL. זה יכול להיות שרת קבצים שכולם מתחברים אליו ומושכים את הקבצים. זה יכול להיות שרת משחקים שכל מי שמשחק אונליין מתחבר אליו. זה יכול להיות שרת מיילים שמקבל את המיילים מהאינטרנט מבחוץ ומחכה שנתחבר אליו והוא ייתן לנו את המיילים שלנו. זה שרת בעצם שאחראי על ניהול של אימיילים, על השליחה, על קבלה ועל זה שהוא נותן לנו לקבל את המיילים שלנו. זה אומר, הוא מחכה ללקוחות שיתחברו, יעברו בדיקה של שם וסיסמה, והוא יראה להם את המיילים שלהם. זה יכול להיות שרת מדיה שמזרים סרט, נניח, הוא מוריד סרטים אליו, ואז כשאני רוצה לראות סרט, הוא עושה לי סטרימינג, שידור חי, בתוך הבית שלי, נניח, לטלוויזיה. דרך אגב, פרקטי, כי הוא גם משתמשים בשרת מדיה סרבר, כדי להזרים סרטים ללקוחות. שרת מדפסות. שרת שאליו מחוברות הרבה מדפסות, וכל מי שרוצה להדפיס שולח את פקודת ההדפסה לשרת הזה. יש לנו עוד הרבה שרתים אחרים, אני יכול מחר בבוקר לקום, לכתוב שרת משלי ולהמציא שרת, והלקוחות שהתחברו אליי, הם יקבלו שירות ואני אהיה השרת שלהם. יש גם שרת שנקרא קטלוג סרבר, שהוא בעצם בודק שמות וסיסמאות של כל המשתמשים בארגון, ואנחנו הולכים ללמוד על Active Directory הזה, על השרת קטלוג הזה, הרבה מאוד. זה למעשה אחד הדברים המרכזיים שמנהל רשת מנהל, זה בעצם ניהול של כל המשתמשים בכל המשאבים. זה נקרא Active Directory. מאגר מרכזי, קטלוג מרכזי של כל המשתמשים, של כל המחשבים, של כל המשתמשים, של כל השיתופים ברשת. אז הבנו ששרת הוא למעשה גם תוכנה, אבל הרבה פעמים כשאומרים מילת שרת מתכוונים גם לחומרה. אז עוד פעם, כשאני אגיד מילת שרת אני מתכוון לתוכנה שנותנת שירות. עכשיו, Windows 7 גם יכול להיות שרת, Windows 10 גם יכול להיות שרת, תחנת עבודה יכולה להיות שרת. אם אני אעשה עכשיו שיתוף קבצים על ה-Windows הפרטי שלי, פתאום תחנת עבודה שלי נהיית שרת. אז יש שרת תוכנה, וכשאני אומר שרת, בכל הקורס אני תמיד מתכוון לתוכנה שנותנת שירות. זה ברירת מחדל. עכשיו, התוכנה של Windows 10 יכולה לתפקד כשרת לכמה משימות קטנות כמו שיתוף קבצים, וגם אותה הגבילו נניח עד 20 משתמשים. הוא לא יתן לי לעשות שיתוף על יותר מ-20 משתמשים בו זמנית. בואו אני אראה לכם איך נראה שיתוף בווינדוס 10. אנחנו לוחצים על איזושהי תיקייה, יש לי פה בדסקטופ שלי, תיקייה שנקראת eShop Angular, ואני רוצה נניח לשתף את התיקייה הזאת. זאת תיקייה, לא משנה מה יש בה, אני רוצה שיתחברו אליהם מבחוץ. הווינדוס 10 שלי פתאום מתחיל לתפקד כשרת. אני נכנס ללשונית שרינג, ויש פה Advanced Sharing, וכשאני בא ל-Advanced Sharing, אני יכול לעשות V ולהגיד שמי שיבוא מבחוץ יראה את השם הזה, ושימו לב פה. אני יכול להגיד שבו זמנית, simultaneously, יכולים להתחבר כמה אנשים? מקסימום 20. Windows 10 לא נותן לי לשתף את התיקייה ביותר מ-20 משתמשים. למה? כי הם רוצים שאני אקנה את אותו Windows 10 בגרסת שרת, ואני אשלם לא $100 אלא $1,000. אז אותו Windows 10 אפשר לקנות אותו בגרסה חזקה יותר, שנקראת גרסת שרת, ואנחנו נעשה את זה עוד מעט ונדבר על הגרסאות של Windows Server.
אבל לפני שנעבור להוריד Windows Server ולהתקין Windows Server, אני רוצה לדבר איתכם עוד קצת על חומרה, על הברזל. אז באופן כללי, כל הקורס, אני אגיד מילת שרת, אני מתכוון לתוכנה. התוכנה הזאת יכולה להיות Windows Server, Windows של שרתים, שאנחנו עוד מעט נוריד אותו. גם Windows 10, גם Windows 7, גם תחנת עבודה יכולה להיות שרת למשימות מסוימות, בלבד כמו שיתוף קבצים, לדוגמה, לכמה דברים שכן נתנו לנו אישור להיות שרת, כי הם מנסים לסחוט מאיתנו כסף, שנקנה את השרת היקר ברמת תוכנה, ונותנים לנו כל מיני מגבלות כמו 20 אנשים שבו זמנית יכולים להתחבר. עכשיו אנחנו נחזור חזרה, ולפני שנעבור לתוכנת שרת, שזה מאוד מאוד חשוב, אני רוצה להראות לכם את החומרה, איך נראה שרת חומרה ומה זה שרת חומרה. שרת חומרה זה למעשה מחשב רגיל, זה יכול להיות מחשב ממש ממש רגיל כמו שאתם מכירים, רק שיש בו יותר הארד דיסקים, יכולים להיות בו יותר מעבדים, יכול להיות בו יותר זיכרון. שימו לב, לדוגמה בשרת הזה יש לא הארד דיסק אחד ולא שתיים כמו במחשב שלכם, יש בו 8 הארד דיסקים. זה אומר שזה פשוט ברזל יותר חזק. אז הרבה פעמים אתם תשמעו קניתי שרת, הכוונה היא שהם קנו ברזל חזק של מחשב. למה? כי הרבה אנשים הולכים להתחבר אליו, או שהרבה מידע הולך להיות על המחשב הזה. אז אתם רואים שזה ממש, נניח, שרת עם 8 הארד דיסקים. איך הוא נראה מאחורה? הוא יכול להיראות כמו שרת רגיל, כמו מחשב רגיל, אתם רואים. הוא יכול להיראות גם אחרת. בואו נראה איך הם עוד נראים. הוא יכול להיראות כמו פיצה כזאת. זה נקרא שרת פיצה. זאת אומרת, שרתים מבחינת חומרה מגיעים בשתי צורות. או כמו מגש פיצה, כמו שאתם רואים כאן, או כמו שאתם רואים פה שהוא נשלף מהארון, או זה לדוגמה 4 פיצות, לא, למעשה 2U, 3U. אז הפיצות האלו נכנסים לארונות כאלו, וחוסכים מקום. שימו לב, יש פה לדוגמה תמונה של פוג'יצו, שיש להם גם שרתים כאלו וגם שרתים כאלו. יש שרתים של פיצות, עכשיו זה בפנים, זה אותו שרת, כן? זה אותו מחשב רגיל כמו אצלכם בבית, פשוט יש לו יותר הארד דיסקים. או יותר מעבדים, 2 מעבדים, 4 מעבדים. דרך אגב, שרת כזה נקרא טאוור, שרת כזה נקרא רק. רק זה אומר שזה שרת פיצה. פיצה זה הצורה החיצונית שלו, כדי שיהיה קל להכניס אותו לארון אחד מעל השני. בואו נראה שרת רגיל פתוח ושרת פיצה פתוח. אני רואה שיש לנו פה שני שרתים פתוחים. בואו נראה. זה שרת, זה מחשב רגיל. קשה לראות, כן, שזה מחשב רגיל. זה מחשב רגיל, אם אתם יכולים לראות. שיש בו 3 קומות של הארד דיסקים, אני לא יודע כמה נכנסים פה. ומאחור, אם אתם מסתכלים, יש לו 2 ספקי כוח. רציתי להראות לכם, אני לא רואה פה שאפשר לראות 2 ספקי כוח, תכף נמצא. הנה מצאתי לכם שרת, שזה, אתם רואים, זה שרת עומד בתוך ארון. לא משנה, זה שרת עומד, ושימו לב, יש לו 2 ספקי כוח. ספק כוח אחד וספק כוח שני. יש לו פה, תסתכלו טוב. חשמל אחד וחשמל נוסף. הנה פתחתי את זה בהגדלה, כדי שנוכל לראות פה. שיש לו פה 2 קבלים של חשמל, אתם רואים קבל של חשמל אחד וקבל של חשמל שני, ושני ספקי כוח נפרדים, אתם רואים ספק כוח אחד, ספק כוח שני. אז זאת אומרת שזה מחשב רגיל שיש בו הכל בכפילות, 2 ספקי כוח כדי שאם אחד ייפול, השני יעבוד במקומו, ואפשר יהיה להחליף אותם כדי שיהיה כמה שיותר אמין. אז עוד פעם, שרת זאת חשמל. חומרה שהיא פשוט יותר אמינה, יותר מהירה, יותר חזקה ומגיעה בשתי תצורות. אחת התצורות זה כמו המחשב הרגיל שלכם בבית והתצורה השנייה נקראת רק. זאת אומרת, אם אני אכתוב סרבר רק, שזה למעשה כמו שרת של פיצות, אז אנחנו נראה שזה נראה כמו ארון כזה של שרתים, זה נקרא ארון שרתים. אנשים גם קוראים לזה פיצה, כי הוא נראה כמו מגע של פיצה, והם כאלו דקים וארוכים. מה יש לנו בפנים? הוא התחיל להראות לי כל מיני פיצות. בואו נמצא איזשהו שרת, שימו לב, גם המחירים שלהם טיפה יותר יקרים, כי החומרה יותר אמינה, אתם רואים? זה יכול להיות 7,000 שקל, 4,000 שקל, 10,000 שקל. בואו נראה מה יש לנו בתוך פיצות האלו. הנה אתם יכולים לראות שיש לנו לוחות M של שרת עם 2 מעבדים. לוחות M עם 4 מעבדים, שימו לב, על לוח M יש לא מעבד אחד כמו אצלכם, אתם רואים יש 2 מעבדים, יש 1, 2, 3, 4, ולכל מעבד את הזיכרון שלו, וכולם באותו מחשב, זה אומר יש לו המון המון מעבדים,
נניח כל מעבד יהיה 64 ליבות, אז יש לו 4 כפול 64 ליבות. כמה זה יוצא? יותר מ-250 ליבות, כדי שיעשה עיבוד נתונים מהר. זה לוח M של שרת. שני מעבדים זה משהו די נפוץ בשרתים.